לא, אנחנו פה בזין תמוז, אבל אולי זה יחד תמוז. חי תמוז, כל כך שנחיה לחיות את הזמן, ושלא יהיה זמן מת, ושיהיה חיים חדשים. דיברו על העניין של שלום. שבקשר לצום יש את המושג של שלום, האם יש שלום או האם אין שלום. ומה זה שלום? אז יש ויכוח על זה, יש מחלוקת, כמו כל דבר ביהדות, אנחנו מתווכחים, אבל יש כזה חידוש מעניין. באנגלית, אני דובר באנגלית, שלום זה פיס. מה זה פיס באנגלית? חלק, חלק. אז יש שלום שאני אומר, יש דוגמה פה רעיון שאמרו בו הערבים יהיה להם על עצפה. אנחנו נבנה פה את המקדש, כמו שנשתמש בזה בתור המקדש, ויהיה להם את החלק שלהם, ויהיה את החלק שלנו. כל אחד יקבל פיס. אז זה סוג אחד של שלום, זה סוג אחד של זה יכול להיות, כאילו אתה שם, אני פה, אל תפריע לי, אני פה. כמו היום, אנחנו מסתובבים, אל תפריע לי, אתה לא יודע. סוג אחד של שלום, נכון, יש פה שלום כאילו במרכות. אבל שלום ביהדות זה שלמות. שלום זה מהשורש שלם. אז אנחנו שואפים שיכול להיות כזה מצב ביניים, אבל השאיפה שלנו שלמה צריך שלום לפני שיהיה מקדש, כי מקדש בעצם מסמל את השלום. רש"י אומר שהמקדש זה שלום, כן? זה נשמע איזשהו מה זה שלום מקדש, אבל זה הנקודה. לפני שנבנה את המקדש חייבים שלום. חייבים להחליט את המלאק, כי המלאק הוא בעצם מייצג מושג של יש כאלה שאין מה לעשות, יש לעשות. יש כזה דבר, יש בן אדם שיש לעשות את זה שם. זה המלאק. ואנחנו שואפים שנגיע לזה שיהיה פה שלמות, שיהיה פה שלם, שבית המקדש לא יהיה רק שלנו, אלא זה צריך להיות כי ביתי בית תפילה יקרה לכל העמים. אז זה אנחנו צריכים להחיות באמת את השבועות האלה, זה שבועות גבוהות מאוד. זה כתוב, כל רוצפיה היא סיגוע בין המצרים. הרב שלי רבן ולכת אמר, מה זה כל רוצפיה היא סיגוע בין המצרים? כל רודף יודקה, יסיג בבקה בין המצרים. כלומר, יש פה אורות מאוד גבוהות בשבועות האלה, מי שרודף אחרי יודקה אחרי שם השם הוא ישיג גם את הבבקה, הוא יצליח לחבר את זה, יביא את האורות האלה, הוריד אותם פה לארץ, זאת שם שנזכה לשלום אמיתי ולברך את כל העולים שבאים לכאן ויזיים את עמוס, ביום שנפרצו את החמות, אנחנו עושים פה תיקון, אנחנו גם פורצים פה את החמות. נזכה לפרוץ את החמות, זה יהיה תיקון בתשעה באב, במקום לבכות על החורבן, נזכה על נצחק על הפנייה ויש פה בקעקוע.